TEDx באופן כללי זה האופשוט של הטד המקורי, שזה בעצם הרעיון זה להביא מלא אנשים ביחד לדבר על איזשהו נושא רלוונטי לאזור. אז אנחנו פה בטד השלישי או הרביעי של האזור, היה בתל אביב, היה בקהיר, היה ברמאללה והיום ביפו, ופה ביפו אנשים באמת בפועל חיים ביחד. יש פה כל מיני אנשים ורואים את זה ברחוב ביפו. אני הגעתי באופניים וההבדל בין תל אביב לפה זה משמעותי. הרעיון היה פה בבית מזרח מערב ביפו להביא מלא אנשים לדבר על האחר והרצון להכיר אותו בכלל, אבל לאו דווקא מההיבט הפוליטי, למרות שזה ייכנס קצת בצהריים, אבל מכל היבט אחר אפשרי, בין לצורך העניין ערבים ויהודים, מה נעשה? זה יפו. אז בעצם אנשים מגיעים שנבחרו, נכון? והם בעצם הרצאה קצרה שמספרת על קבלת האחר, הכרת האחר, זה הראש? כל מיני. אלי, שתכף תבוא, היא ארגנה את זה והיא גייסה את המרצים, וכל מרצה בא מהיבט אחר. יש אחד שבא מנוירוסיינס, שהיא מדברת על איך אנחנו תופסים ברמה של, של המוח את האחר, ויש מישהו שהוא דיפלומט, ויש כל מיני אנשים שהם יכולים להביע דעה, ואז כל הנרשמים, כל האנשים שמשתתפים בקהל, וגם בוויבקאסט, והסיימולקאסט, ו... כל מיני קאסטים אחרים, הם רוצים להשתתף גם בדיון. והרעיון זה גם מה שקורה עכשיו בהפסקה, זה גם חלק מזה. אז יש גם את הספיקרס וגם את ההפסקות, וכל היום זה על רצון להכיר מישהו אחר. I'm a nice Jewish girl from the valley in California is bringing TEDx to Jaffa because why not? Jaffa seems like a very appropriate place to ask the kinds of questions we're asking today. And I've been a resident here for a little over a year and I wanted to really do something for the community, and so that's why this thing came to place. Researched all the people that you wanted to come here and talk today, right? So looking for speakers was sort of the first step, and it was a massive undertaking. Tons of internet research, tons of networking, talking to people, asking who would be Matim. One of the speakers actually was somebody that sat next to me on a plane, and when I saw like what an amazing person this was, I was like, wow, I have to get him involved. So it was sort of from all over the place, but there is sort of one thing that connects everybody, and that is they're all amazing outwardly focused individuals who are really agents of change in their communities. הייתה ועדה בעצם שקבע, בעצם הבנתי מתוך 300 אנשים שרצו להיות פה, נבחרו בעצם 100 שבעצם הוזמנו להיות הקהל, אז לפי מה בוחרים קהל? השאיפה היה, או הייתה להביא אנשים מכל מיני מקומות אחרים ושיהיה הכי מגוון, הכי הרבה דעות, וגם ליצור קצת קונפליקט. This is a one-time affair, or is it going to be something that it has... Considering that we're only at the first break, it's a little premature to answer, but ideally if I could develop a team to do it with me, I would absolutely love to do it again. It was one of the most rewarding things I've ever done, but doing it alone is a bit much to do again. But we'll see what happens. And are you enjoying yourself? I'm in hostess mode. All that you shoot today, it's going to be on the internet, right? In about 6 to 8 weeks after the event, we'll put every clip up online for anybody who wants to watch anywhere to feel free to do so. I just encourage everybody, especially residents of Jaffa, to come and online to the website www.tedxjaffa.com and watch the clips. So they can participate a week later, 2 months later, 2 years later, they could still have access to the content. אגודת המפגש הבינדתי קמה לפני כ-10 שנים, והיא פועלת לקידום היחסים הטובים שבין הקהילות של יהודים, מוסלמים, נוצרים, דרוזים וכו' בארץ. והיא עושה את זה דרך מפגש בינדתי. אין לנו עמדות פוליטיות, אנחנו מתחברים
כאנשים שקשורים למסורת דתית מסוימת, ודרך זה אנחנו יוצרים מפגש שהוא יותר עמוק, בעל משמעות קיומית ויותר אינטימי. בין השאר, הייתה לנו קבוצה ביפו שממש בשבועות הקרובים אנחנו מתכוונים להתחיל לפעול כדי לחדש אותה, ואני מזמין את כל מי שמעוניין לפנות אלינו ולהצטרף. יש הרבה מאוד סטריאוטיפים, אנשים דתיים לא מתחברים, מוסלמים דתיים לא מתחברים, כולם קיצוניים, כולם פונדמנטליסטים, אבל מה שאני גיליתי מהניסיון שלי זה שהרבה פעמים אנשים לא משתתפים בשיחה מכיוון שאף אחד לא מזמין אותם לשיחה. והרבה פעמים אתה מזמין אנשים לשיחה, הם מצטרפים. אז למשל, הדוגמה שנתתי פה בהרצאה שלי, של המפגש שבו השתתפו רבנים מתנחלים, הדובר של מתנחלי חברון מצד אחד, ושייחים מחברון, כולל שייחים סלפים, שלא היה להם שום ניסיון קודם בשיח עם יהודים. והמפגש היה חם וידידותי ונעים. וזה דבר שמגלים אותו פעם אחר פעם, שכאשר מזמינים את האנשים, אנשים באים.